אני בינה, בינה פייר. נולדתי לפני 12 שנה. בת שנייה לשושלת בנות פייר. כן כן, בנות פייר. אנחנו שש בנות. מה זה אומר? זה אומר שהרבה קורה אצלנו בבית. ועל זה אני רוצה לספר לכם. נולדתי אחרי רעיה. היא אחותי הבכורה. סך הכל אנחנו די מסתדרות הנבאים. טוב, לרוב. אחריי יש את רונית ציון, נויה, אלמה וזוהר המאממת. בבית מתנהל להרמוניה מושלמת. נראה לכם? אמא מספרת שכל פעם שהייתה בהיריון הייתה בטוחה שזה בן. אז זהו, שלא. היא מאוד אוהבת סדר. מאוד. ותמיד כשהיא מבקשת לסדר, היא אומרת, למה הבאת שש בנות? ואז היא מבקשת. ולעזור לי! ושוב, ואז היא צועקת. בנות, רעיה! ואז צועקת. ואחר כך צוחקת. וגם אנחנו. ואבא, אבא בעיקר מהנהן. ומהנהן, ומהנהן, ומהנהן. אני, סדר, זה פחות הקטע שלי. אני יותר אוהבת ילדים. דאחי את זוהר. אני רוצה להיות גננת כשהיא גדולה. אני גם ממש אוהבת לשחק עם חברות. תגידי לי שמשיח הגיע, שהעצבות נכנעה לשמחה, ואין יותר מלחמות להכריע. תגידי לי שמחלתי על אמש, תגידי לי שעוד יש לי סיכוי להינצל ולזרוח כשמש. וירכוב על אופניים ורולר בלייד ודרקוד ולצחוק. בקיצור, לחיות את החיים. בשורות טובות, כמו שרק את יודעת לבשר. תגידי שהקטנה כבר הולכת, שהכינרת מוצפת עד תום, ואלוהים עוד יתר כלפי חסד. תגידי שיש סיכוי לשלום, כי הימין והשמאל מזמן מתו. הביטי סביב, יש רק אנשים, אז בואי נתחיל רק שנינו בינינו. נפסיק להטיט, נפסיק להאשים, ותבשרי לי בשורות טובות, כמו שרק את יודעת לבשר.
יש לי שתי סבתות, סבתא חיה ובבו. הן מאוד, איך נגיד את זה, שונות. סבתא חיה אוכלת בריא, מתפלאת בסידור הרבה, ומאוד דואגת שלא תהיה לנו סכרת מכל הממתקים שאנחנו אוכלות. בבו פחות. בבו תמיד מציירת על הכל. אני מתה על הסבתות שלי וגם על האחיות שלי. אז זהו, זאת אני וזו המשפחה המצחיקה שלי.